אלפא אפקט זה ארגון שנוסד מהצורך שזיהיתי בחברה שלנו. לקחת את הגבר המודרני, לעזור לו למצוא מחדש את דרכו ולהחזיר את השליטה שלו על חייו. במאה ה-21 מתייחסים אל גבריות כמו מילת גנאי, שמסמלת אגרסיביות חסרת טעם שעברה מהעולם. ומנסים לעודד אותנו הגברים להתחבר יותר לנשיות ולעדינות שלנו. אבל התרבות החדשה שוכחת שהנושא הוא לא האופי של הכוחות הנשי והגברי, אלא שכדי לקיים חברת בני אדם בריאה, חייבים את שני הכוחות שישלימו זה את זה. וכולם צריכים למצות את הפוטנציאל האישי שלהם, מבחינה ביולוגית, מנטלית ונפשית. תאר לעצמך את ההרגשה שיש לך את כל הכלים להסתדר בכל מצב ולצאת כשידך על עליונה. כמה ביטחון עצמי זה נותן, ותחושה שכל כוח ההשפעה על התוצאות נמצא בידיים שלך, ואין דבר שיכול לעצור אותך בדרך להגשים את עצמך ואת הפנטזיות שלך. אתה פשוט מסוגל לעשות הכל. איתי שעמדתי מול מלא אנשים וחשפתי בפניהם סודות רבים על פיתוח עצמי והעצמה, אני מאמין שאעזור לגברים נוספים לפתח את הפוטנציאל כמה שרוצים ולהשיג את היעדים בחיים. דמיין כמה שנים מעכשיו שהגעת למעמד שרצית בכל מסגרת שבחרת, ויש בידיים שלך את הכוח וההשפעה שחלמת להשיג. ואתה נזכר ברגע הזה בו ראית את הסרטון שהוביל לכל הכלים הנחוצים להצלחה. קורס הוידאו הוא קורס הפתיחה של הארגון, ובכוונה עשינו אותו כך שיהיה נגיש לכולם בכמה קליקים בלבד, ואינטראקטיבי, שמכיל שאלות מקדמות ובאמת תרגילים שאתם יכולים להתנסות בהם. הקורס מחולק לתשעה חלקים: רקע על הצרכים והמניעים שלנו, החזרת השליטה על החיים, כוחו של תת המודע, העיקרון היסודי של הכאב והנאה, תכנון מפת יעדים, ארבע ארכיטיפים הגבריים, שפת גוף, כוחות ההשפעה ויסודות מועילים של NLP. בנוסף, יש קורס בונוס למי שירצה. הכל כלים שהוכיחו את עצמם בעבר, ובקורס אנו מנגישים אותם בצורה פשוטה וברורה שכל אחד יכול ליישם בקלות בחיים. בגלל שהכל בווידאו גם המחיר ממש ממש מעולה. אבל הנושא פה הוא בכלל לא המחיר, אלא שהקורס שלנו מספק מלא כלים מצוינים לכל מי שרק רוצה לעשות מקפצה נהדרת לעצמו ולהצליח בהשגת היעדים שלו. אני אישית מאוד מאוד מרוצה ממה שהצלחנו לעשות, ואני חושב שכדאי לכולם לרכוש את הקורס הזה כדי באמת לקדם את עצמם.